הוועידה הרפובליקנית, קליבלנד, זה קורה היום, יימשך 4 ימים, והצפוי, צריך להגיד, מה שצפוי עכשיו יקרה, לא מה שהיה, מה שחשבנו שצפוי לפני חודשים אחדים. נכון, בדיוק כמו שאמרת את זה, נכון לעכשיו למעשה לא מצפים לאיזה דרמה ממש כמו שחשבנו שתהיה לפני כמה חודשים. למעשה כל הניסיון של התנועה Never Trump שניסו לשנות את החוקה של המפלגה ולמעשה לשחרר את הצירים מהמחויבות להצביע לטראמפ, כל הניסיון הזה כשל נכון לשלב זה, ועכשיו... בלי מהפכה. כן, עכשיו למעשה הולכים לוועידה שהיא כנראה תכריז על טראמפ כמועמד ברוב הסיכויים, אבל השאלות המעניינות הן אחרות. קודם כל, כן, יש עניין גדול בוועידה הזאת. לדוגמה, בוועידה של אובמה צפו 37 מיליון אנשים, וזה היה באמת נתון מדהים, אז עכשיו מצפים שיהיה הרבה יותר צפייה בוועידה הזאת, ובנאום של טראמפ שהוא יישא ביום חמישי. מלבד זה, יש הרבה הבטחה סביב הוועידה והרבה מאוד עיתונאים, 15,000 עיתונאים מגיעים לשם, והצפי הוא גם שיכול להיות שיהיו עימותים ויכול להיות שיהיו כל מיני ביטויי מחאה נגד טראמפ שיכולים לגלוש לפסים שהם פסים אלימים, ומזה החשש גם ניסו בימים האחרונים למנוע שימוש נסיעה של נשק חם לתוך הוועידה וסביב הוועידה, אבל לא הצליחו לבלום את העניין הזה. חוששים מהלימוד שיכולה להתפתח שם, ומהצד השני צריך להגיד שטראמפ גם מצד אחד צריך לא לשעמם אותנו, אבל מהצד השני הוא צריך גם לשמור על איזשהו סוג של איפוק ולא לגרור את זה לפסים אלימים, גזעניים וכאלה שהוא ידע לגרור אליהם בחודשים האחרונים. כן, יעקב כץ, העורך הראשי של עיתון ג'רוזלם פוסט, שלום לך. שלום. תראה, אמרתי קודם ליאנה, לפני חודשים אחדים, כשהתחיל המסע הזה, המרוץ הזה לבית הלבן, כולם אמרו, בהתחלה אמרו עד נובמבר, טראמפ כבר לא יהיה, אחר כך אמרו, יום שלישי הגדול, הוא כבר לא יהיה המועמד של המפלגה הרפובליקנית. אחר כך חלפו החודשים, והוא רק צבר עוד ועוד קולות ועוד ועוד כוח, וזה נראה כאילו זה הדבר הכי טריוויאלי בעולם, שטראמפ הוא המועמד של המפלגה הרפובליקנית. ואני שואלת, איך זה קרה להם? זה היה כמו, כמעט כמו תוכנית ריאליטי של ארצות הברית, ממש איכשהו נכנס ותפס את התשומת לב, ובקושי גם הוציא כסף במהלך הקמפיין, כלומר, תקשורת כל כך... זה לא שהיה חסר לו. לא שהיה חסר לו, ולא שלא יכל לגייס גם, אבל הוא לא היה צריך, כי התקשורת נתן לו כל כך הרבה סיקור במובן מוגזם, שלא היה אף פעם למועמד מתחיל כמו שהוא היה בהתחלה, אבל היה לו באמת איזשהו מעמד בציבור האמריקאי שנתן לו את היכולת לעשות את זה, והוא הגיע עד לאן שהוא הגיע, והשבוע יתפוס את ה... הוא יקבל בעצם את הגושפנקה, את החותמת של המפלגה, ויצא לדרך. מה יעשו כל אותם אנשי ממסד רפובליקני שניסו בכל כוחם למנוע ממנו להגיע לטופ של המפלגה, והם עכשיו מה, יצטרכו להגיד שהם מצביעים בעדו? אני חושב שזה גם ככה צריך לפרש את הבחירה שלו במייק פנס, מושל אינדיאנה, כמועמד שלו לסגן הנשיא. למה הוא בחר בו? מייק פנס הוא בעצם, הוא מועמד הממסד, הוא בא מתוך הממסד, הוא רפובליקאי, הוא ישב כ-12 שנה בבית הנבחרים, הוא עכשיו גם היה מושל אינדיאנה, הוא בא מתוך המפלגה הרפובליקנית. זה איזשהו ניסיון של טראמפ בעצם לאותת לממסד וגם למצביעים השמרנים, המסורתיים של המפלגה, אני יודע להיות גם מועמד נורמלי מהזרם המתון אולי בתוך המפלגה, וככה הוא תופס את פנס, במקום להביא איזה אוטסיידר, מישהו שהוא ויילד קארד, שגם דיברו על זה שאולי הוא יביא מישהו כזה. כן, אנחנו נשמע ממנו דברים שלא שמענו במהלך הקמפיין, הרי יאנה הזכיר איזה, הוא אמר דברים, אמירות שהיו גזעניות ואמירות נגד נשים ואמירות באמת שנויות במחלוקת, הפעם אנחנו נראה טראמפ אחר, או שהוא יהיה עוד מאותו דבר שבעצם הביא אותו לאן שהביא? אז לדעתי נראה שילוב. כלומר, מצד אחד אין ספק שהוא חייב לקו על הגל הזה של המעניין, הסלבריטאי, זה שיודע לעשות כותרות. מצד שני, הוא גם רוצה עכשיו לזוז למרכז. הוא מבין שכדי להיבחר כנשיא, הוא צריך בעצם לתפוס את המעמד הביניים, בעיקר את הלבנים, זה אלה שהוא רוצה, ולכן הוא צריך להראות להם שהוא יודע להיות נשיא. והוא גם, אגב, הוא אמר תוך כדי הקמפיין, שעכשיו הוא יודע להיות רעשן,
אבל כשיגיע היום שהוא באמת יצטרך להופיע כנשיא, הוא ידע לתת דבר. והציבור האמריקני קונה את זה? כלומר, יש אינדיקציות שבאמת הוא ידע, זה שהוא ידע להיות רעשן, זה כבר כולם הבינו, אבל שהוא ידע באמת להיות נשיא? על כל המשתמע מכך? אני מחזיר אותך לשאלה הראשונה שלך, מי בכלל חשב שהוא יגיע עד הלום, אבל הוא הגיע, אז הכל יכול לקרות בפוליטיקה האמריקאית, ככה למדנו. הוא הגיע בזכות זה למעשה, ובזכות ההתבטאות שלו, ובזכות האנטי-ממסדיות שלו. אבל אנחנו יודעים שיש הבדל בין היכולת שלך להיבחר, לבין היכולת שלך לשאת בעול של תפקיד, בטח תפקיד כל כך משמעותי כמו נשיא ארצות הברית. יש פער לפעמים של 180 מעלות. בהחלט, והוא גם מבין את זה, וראינו בחודשים האחרונים, שבימים שהוא בוחר לנאום מהפרומטר וכותב את הנאום שלו היטב, זה יוצא, או שכותבים לו, אני חושבת שהוא דואג לנאום שלו גם בעצמו, אבל הוא יוצא הרבה יותר הגיוני והרבה יותר עקבי, מאשר בימים, כן, שהוא הולך על הספונטניות, אבל הספונטניות הזאת, וגם באמת האנטי-ממסדיות הזאת, שלדוגמה פנס מגיע מהכיוון הזה, זה מה שלמעשה הביא אותו להיות המועד. מועמד. אגב, לגבי הוועידה צריך להגיד שבכלל מעניין מי לא יהיה בוועידה ומי יהיה בוועידה. קודם כל, כמעט כל המשפחה של טראמפ נואמת בוועידה, יכול להיות שהוא יצטרף גם אליהם באיזשהם ימים עד הנאום שלו ביום חמישי, אז ככה יקדמו את האישיות שלו. אחד יעיד עליו שהוא לא שונא נשים, השני יעיד עליו שהוא לא שונא יהודים, השלישי יעיד, כל אחד יעיד משהו אחר. אבל מהצד השני, אנחנו גם נראה לדוגמה את משפחת בוש ואת ג'ון קייסיק ומרקו רוביו לא מופיעים בוועידה הזאת, כי הם כבר הודיעו בעבר שהם לא יגיעו. מהצד השני, נניח טד קרוז, מי שהיה מועמד מוביל מולו, למעשה הוא זה שאינעם בוועידה, וגם פול ריין, ולמעשה הממסד כן מתאחד ברובו מאחוריו. אנחנו גם ראינו היום לפי הסקרים האחרונים שהרפובליקנים חושבים ברובם כמעט 70% שהם חושבים ש טראמפ יצליח לאחד מאחוריו את המפלגה. זה בעיקר דין התנועה, זה לא כל כך אהבה גדולה לדונלד טראמפ. כן, בהחלט. אגב, הוא הצליח לצמצם בסקרים, אם לוקחים את כל הסקרים שנעשו לאחרונה, קלינטון מובילה רק באיזה 3 נקודות. זאת אומרת, זה זניח, זה יכול עכשיו אנחנו גם, אני צופה שבמהלך השבוע, בגלל שיש את הוועידה, הוא גם יעלה עוד קצת, כי הוא יתפוס את הקודם. טוב, אחר כך יש את הוועידה הדמוקרטית, צריך גם את זה להגיד. אני רוצה לשאול אותך לגבי ישראל, המקום של ישראל בתוך המצע של המפלגה הרפובליקנית, הוא לאחרונה התבטא לא מעט, או שזה רק אנחנו שבחרנו להבליט את הדברים שהוא אמר על ישראל ועל יהודים? קודם כל, אנחנו עם הנבחר, אז אנחנו אוהבים לחשוב שאנחנו במוקד ובמרכז העניינים, אבל בכל זאת אין ספק שהמפלגה הרפובליקנית בפלטפורמה שלה, במצע, הם בחרו המצע הכי פרו-ישראלית אי פעם. כלומר, לא מוזכר שם פעם ראשונה שתי מדינות לשני עמים. הם מדברים על ביטחון ישראל, הם מדברים על זכויות של מדינת ישראל ביהודה ושומרון. זה באמת כל כך חשוב, לנו זה חשוב, זה ברור לחלוטין, אבל זה כל כך חשוב לציבור האמריקני, גם אלה שתומכים בו, בוודאי אלה שהוא רוצה אולי לגייס אותם לטובתו, זה כל כך חשוב מה עמדתו של דונלד טראמפ במהלך מערכת הבחירות, מה דעתו ועמדתו ביחס לישראל? זה חשוב משלוש סיבות. סיבה אחת זה כי אין ספק שישראל היא באמת בעלת ברית אולי הכי קרובה של ארצות הברית, ולכן אמריקאים רוצים לראות, במיוחד לאור הקדנציה של אובמה כנשיא, שהוא קצת התרחק מבעלי ברית, הם רוצים לראות את ההתקרבות הזאת, שטראמפ יודע להיות מחובר לבעלי ברית של אמריקה. זה משהו שחשוב לאמריקאים. באיזה אופן? לתת כסף? לשים את יחסי ישראל לפלסטינים בראש סדר העדיפות? הרי לא לשם הוא מכוון. בכל הקמפיין שלו הוא לא כיוון לעניין הזה. זה לתת גב, זה לתת גיבוי, זה להגיד אנחנו איתכם, אנחנו נותנים תמיכה לישראל שנאבקת מול הטרור האסלאמי הרדיקלי, לא משנה. זה גם ברמה הדקלרטיבית יש לזה הרבה משמעות. מעבר לזה, הסיבה השנייה זה באמת יש את הנוצרים בארצות הברית. פנס בא מרקע מאוד נוצרי, יש את האבנגלים, טראמפ עכשיו רוצה לקרב אותם. לפי סקר האחרון שנעשה על ידי פיו, האבנגלים תומכים בטראמפ ב-78%, שזה יותר ממה שתמכו ברומני בעבר. זאת אומרת, אנחנו רואים גם את כל התנועה האבנגליסטית שהיא מאוד חזקה, ושם הוא צריך באמת להוציא את האנשים החוצה, to bring out the vote, זה משהו שמאוד חשוב לטראמפ, ככה לנצח את הילרי בסופו של דבר. אז זה הסיבה השנייה, והסיבה השלישית היא גם בסופו של דבר, אין ספק שיש קהילה יהודית מאוד חזקה בארצות הברית. שהיא לרוב באופן מסורתי, דמוקרטית יותר. היא לרוב באופן מסורתי מאוד דמוקרטית, אבל יש שם גם אנשים בעלי הון,
שיודעים להשפיע עם הכסף שלהם על מועמדים. דיברנו בעבר על שלדון אדלסון ואיך הוא תמך ברמני בבחירות האחרונות, והפעם יש כל מיני דיבורים על זה שהם פנו אליו לכסף עכשיו, לקמפיין. אז זה בן אדם שאתה מבקש ממנו כסף, הוא יודע גם לשים את העניינים שחשובים לו בראש סדר עדיפות של אותו מועמד. בואי נדבר קצת על השואו באמת של הוועידה הזאת, ואחר כך גם הוועידה הדמוקרטית. כל פעם שיש מערכת בחירות בארצות הברית, אני מתפעלת מהיכולת של המועמדים לעמוד לפני קהל עצום של עשרות אלפי אנשים שמגיעים. א', הם מגלים עניין בפוליטיקה. 50 אלף אנשים מגיעים לשם. הם צריכים לקנות כרטיס כדי להיכנס לאולמות הגדולים האלה? זה גם דורש הרבה אישורים, שלא כל העיתונאים גם שהגישו בקשות לכניסה לתוך הוועידה הרבה זמן מראש קיבלו את האישור. זה גם מעורר הרבה סיקור תקשורתי וגם הרבה פרסומות שעולות המון כסף, תחרות של הרשתות, מי ישדר מה וכו'. זה מעורר הרבה עניין השנה, בגלל שהשנה באמת שתי המפלגות הולכות לפילוג גדול, במובן הזה שטראמפ והילרי הולכים לשני קווים שונים לגמרי, וטראמפ בכלל מעורר הרבה מאוד עניין, הרבה מאוד עניין תקשורתי, וזה בדיוק מה שאמרתי לך מקודם, שהוא צריך לתמרן בין הציפייה הזאת מהצופים, מהאזרחים, מהמצביעים, שהוא יהיה מעניין ושהוא ייתן שוק כמו שהוא תמיד יודע, לבין זה וכל ההבטחה שלו בשבועות האחרונים. הוא כל הזמן מדבר שהוא יביא חוק וסדר, בגלל גם כל האלימות ברחובות בארצות הברית. אז הוא צריך גם להפגין את עצמו כמועמד שיכול להביא חוק וסדר, ויכול להביא סדר גם לתוך הוועידה שלו, שגם בוועידה שלו יהיה סדר. לגבי הנאומים, צפו שיהיה הרבה יותר כוכבים וסלבריטים שינעמו שם, אולי פחות ממה שצפינו. שבוע הבא ועידה דמוקרטית שגם היא תהיה מעניינת, ולגבי מה שאמר יעקב לגבי העניין של התורמים היהודים, גם בוועידה הדמוקרטית אנחנו רואים שבסופו של דבר המצע לא השתנה דרמטית, כמו שסנדרס התעקש, וסנדרס הכניס 5 מאנשיו שלו לתוך הוועידה שניסחה את מצע מפלגה, והוא התעקש שגם העניין של כיבוש יוזכר במצע מפלגה, וכך לא קרה, כי גם לדמוקרטים, ובסופו של דבר מדובר בפוליטיקה, חשוב שהפנייה הזאת לקהל, והפנייה למדינת ישראל, וגם לבוחרים יהודים. כן, אגב, את מזכירה פה את המפלגה הדמוקרטית, את סנדרס, הוא עוד לא הסיר את המועמדות שלו באופן רשמי, נכון? שהוא כבר... אבל זה שהוא יצא איתה לתקשורת, הוא יצא איתה, אבל רשמית? רשמית, אני לא יודע אם הוא עדיין הסיר אותה, את המועמדות, אבל התקבל את, את המינוי, וזה היה מאוד חשוב, בעיקר לה, שהוא יצא איתה לתקשורת. היא חייבת להוציא את הצעירים ביום הבחירות, בשמיני נובמבר. אחרת היא עלולה להפסיד, ולכן הצעירים שכולם התגייסו סביב סנדרס, היא הייתה חייבת את התמיכה שלו כדי לקבל גם את הצעירים, ולכן היא גם ימצא חלק מהפלטפורמה, מהמצע של סנדרס, כל מיני דברים כאלה, כדי באמת להביא את הקהל הזה. טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה שלכם. היה מעניין, יהיה עוד יותר מעניין. יעקב קציאנו סורנה, תודה רבה. תודה.